חברים, כאן אילם, ואני בסרטון גיימינג ראשון בערוץ שלי. אני משחק קלאש רויאל עם אדם רויאל. אולי הייתם מכירים, הוא יוטיובר מאוד מאוד טוב. שהוא יוטיובר. מה הולך? ואנחנו הולכים לעשות את אתגר הברבריאן. אז אני המגן, אדם התוקף, ובואו נתחיל. יאללה. הלאה, אדם, תתקיף. אני מתחיל פה. אני מתחיל מהצד הזה. נעשה ככה סקלטון וברברים. לא כל כך עזר לי מה שעשיתי עכשיו, אבל לא נורא. מה עשית? לא, שמתי את הרייג' מוקדם מדי. אוי ואבוי. זה בסדר, שיעשו קצת דמג'. זה בסדר, כי אתה אגב... כן, אתה צריך לעשות לי דמג'. לא, זה בסדר. יופי, הוא הרס את זה. יופי. הולך טוב. בוא, תשים את זה משהו שאני אוכל לזפזפ. נעשה ככה, ואז תסתכל, הדבר הכי דפוק בעולם. מה? רצית לתקוף. כן. לא נורא. לא. הרסתי לך מתקפה, אבל לא לא נורא. מאמין איתך. לא נורא. לא, כי הייתי חייב את הפקע הזה. עכשיו אני לא מגן, סבבה? תן לי, ואז היית שם זאפ על כלום או משהו כזה. פקע תהרוס את הטאוור הזה מהר. הברברים זה כל כך חזק. אני אהרוס את הבניין עם הגובלינים, נראה לי. תן לי רגע להרוס אותם ואני שם סתם רייג'. יופי. הלאה. תשים צד, אני אציב אחריך, כדי שלא... שים איזשהו צד. הנה. סבבה. עכשיו אני מתחיל, כי עכשיו... אני שם כמו מקודם את החיילים ואז... אבל אין לי זאפ. שים משהו. טוב. הופה. עושים את זה. עכשיו... את זה. ועכשיו... את זה. עכשיו יש לך זאפ? עדיין לא, עכשיו יהיה לי. עכשיו. משקרת את כמו אלכוהול. על האדם, הנה זה בא. עוד לא מתחילים. סבבה. רגע, יש לך את הטומפסטון? כן. עוד רגע, עוד קצת. עוד סיבוב אחד של קולקטור. בזבזת את הזאפ. לא נורא. סע, תתחיל. תתחיל? תתחיל. לשים טומפסטון? מה? שיעקבו אותם? כן. שים ברבריאנת. יופי, בסדר. שים לי גם ג'יינטים ופקה. אוקיי, נכון, שכחתי את זה. שמתי בתוכם. הנה, עכשיו הם ירביצו להם. לא הצלח לי כזה טוב בלשון המעטה. וואו, מה עשית פה? יבלה. כאן ברברים. יבלה. סבבה. אני מנסה למשוך אותם. זהו, משכתי אותם. בוא נשים עוד טומפסטון. עכשיו נשים גם פקה. יופי. וואו, כאן ברברים. נשים אוקיי. רייג'. כן, וואו. אין לי מה לשים כבר. אני עושה מצילום מסך. תעשה. וואו, כמה ברברים. אני שם רייג'. לא. עצרתי אותם. אומייגאד. עצרתי אותם. אומייגאד. וואו, הצלחנו.
אללה. כמה ברברים, ראית? כן. טוב חבר'ה, זה יהיה הסוף של הסרטון, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.